פרשת בנות צלופחד. הם זכו שפרשה שלמה בתורה נכתבה על ידם. רש"י מביא דברי חז"ל הקדושים. ראויה הייתה פרשה זו להיכתב על ידי משה, אלא שזכו בנות צלופחד ונכתבה על ידן. פרשה שלמה בתורה לנצח נצוחים, כתוב בתורה שזה רשום על שם בנות צלופחד, נכתבה על ידן. עוד מקום מצאנו את זה בפרשת בעלותך. ואי אנושים אשר היו טמאים לנפש אדום, והיו אמרו אל מוישה, למה ניגרע לבלתי הקריב קורבן השם במועדו בסוריך בני ישראל. הפרשה של פסח שני, את הכתובה במרום, אבל זכו אותם אנשים שנכתבה על ידם. מה הקו המשותף בין שתי הפרשיות האלו? לא מוניגורה, לא מויגורה. בפרשה שלנו כתוב, למה ייגרע? פרשת בעלותך, למה ניגרע? כאב על רוחניות. צמאון, כאב. בנות צלופחד לא התאבו למגרשים, כאב להם. למה ייגרע השם אבינו מתוך משפחתו? ארץ ישראל, חיבבו את הארץ, לא מויגורע. כאב להם חיסרון רוחני. ומהכאב על חיסרון רוחני זכו לנצח נצחים, פרשה שלמה בתורה כתובה על ידם. אנשים שהיו טמאים לנפש אדום, הם אנוסים, הם פטורים מפסח שני. ברמב"ם מבואר שטמא ודרך רחוקה, לא רק שזה פטור של אונס, אלא הם מופקעים לגמרי מכל המצווה. פטורים מפסח ראשון, פטורים מקורבן פסח, אבל כואב להם. לא מוניגורה לבלתי אקריב קורבן השם במוידו ובסריך בני ישראל. כאב להם שחסר להם את המצווה. וכשאדם כואב לו על רוחניות ויכול לזכות עולם ומלואו. רב צודק מעריך בעניין הזה מה שאפשר להשיג רק על ידי שאיפה לרוחניות. הוא מביא את הגמרא במסכת תמורה, תפתת זין עמוד א', על אוסניאל בן כנז שהיה ממוסרי התורה. כתוב עליו בדברי היומים, והיקרא יעבץ, זה אוסניאל בן כנז, הוא התפלל לקדוש ברוך הוא. והיקרא יעבץ לאלוקי ישראל לאמור, ברך תברכני, והרבית את גבולי, וידך, והייתה ידך עמדי, ועשה מרעתי לבלתי עוצבי, ויבא אלוקים את אשר שואל. אם בורך תבורכני בתוירו, רשימה שלמה של בקשות, הוא התחנן לקדוש ברוך הוא. אם ברך תבורכני בתוירו, והרבי סועס גבולי בתלמידים, ואוי סועיות חוי מודי שלא ישתכח תלמודי מליבי, ועשה מרעוסי שיזדמנו לי רעים כמותי. הוא רוצה תלמידים, הוא רוצה חברוסה בדיוק שמתאים לו. לבלתי עוצבי שלא יסגבני יצר הורה מלשנות. אחרי כל הבקשות הארוכות האלה הוא מסיים. אם התורי סכן מוטוב, ואם לאו הריני הולך לנסיסי לשאול. אם חסר לי אחד מהדברים האלה, למה לי חיים? אין טעם בחיים. עוצמת השאיפה והתשוקה. רוצה תורה, ושלא ישכח את הלימוד, ושיהיה לו תלמידים, וראים כמותי. ואם לא, הריני הולך לנסיסי לשאול. מיד ויובה אלוקים את אשר שאל. כשאדם מרגיש שהעולם הרוחני שלו, מה שהוא רוצה, תורה, יראת שמיים, מידות טובות, הוא מרגיש איזו שאלת חיים, בלי זה למה לא חיים? זה עצמו סיבה שהוא יקבל ים של סייעת דשמיא. מיד ויום. מה שאנחנו לא זוכים, כי אנחנו לא מספיק שואפים, לא מספיק רוצים. חוץ מה שיש עניין בכוח התפילה, יש עניין בכוח התשוקה והצמאון האדיר לרוחניות. לא מוניגורה, לא מויגורה, לא מוניגורה לבלתי יקריב קורבן השם במו ידוי בסריך בני ישראל. הם פטורים, אבל למה ניגרם? בנות צלפחד לא מויגורה השם עובדים. אם אדם היה עומד ליד ארון ספרים ורואה רב קיוויגר, שהגסריה, משנה ברורה, חזון איש, איפה הם ואיפה אני, גם אני רוצה לזכות ככה בתוירו. אדם רואה את העקף, מרן רב חיים קניבסקי זצ"ל, שרה תראה, איזה ספרים, איזה עקף, גם אני רוצה. אם היינו באמת רוצים ומשתוקקים, כמובן שצריך גם לעסוק בתורה, אבל היינו מקבלים ים של סייעתא דשמיא. כוח השאיפה, כתוב, אצל
לידת יששכר, וישמע אלוהים אל לאה, ותר ותלד ליעקב בן חמישי. וישמע, לא כתוב שהתפללה, שמיעה זה על תפילה. אומר רש"י במקום פרשת ויצא, וישמע אלוהים אל לאה, שהייתה מתאווה ומחזרת להרבות שבטים. הסיפור של הדודאים, תשוקה, תשוקה, צמאון לרוחניות. והצמאון והתשוקה זה לא פחות מתפילה, ומזה היא זכתה לבן ולא סתם בן. שבט יששכר, עמלי תורה, יששכר חמור גורם. בני יששכר יהודי בינה להיטים, יושבים בסנהדרין. איך היא זכתה לכוח הזה שהייתה מתאווה ומחזרת להרבות שבטים? תשוקה לרוחניות. כתוב בפרשס פקודי, סוף פרשס פקודי, ויביאו את המשכון אל מוישה. רש"י מביא דברי המדרש תנחומה, לפי שלא היה אדם שיכול להקים את המשכן. לפי שמשה רבינו היה מצטער, בצלאל, אוליאב, כל איש חכם לב עסוקים במשכן, ואיפה אני? מוישה רבינו שכל המשכן בזכותו, אבל הוא הצטער, אני גם רוצה חלק. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הואיל ונצטערת, חייך, אף אדם לא יוכל להקים את המשכן, רק אתה. הוא לא ביקש, הוא לא התפלל, אבל הוא הצטער שאיפה לרוך ניאס. התפרסם לפני כמה שנים על ידי קופת העיר, ששלחו מניין תלמידי חכמים להתפלל בווילנה, בקבר של הגאון מווילנה, זצ"ל. אז הם כתבו כבית לך, מגדוי לישראל. תראו מה זה שאיפות. מרן רב הרלב שטיימן זצ"ל, היה אז בגיל, אני חושב, 102. מה הוא ביקש? שהקדוש ברוך הוא יזכה אותי לזכות את הרבי. בגיל 102 זה שאיפת חייו. ולכן הוא זכה לכזאת סייעתא דשמיא של זיכוי הרבים. מה שהוא זכה, זיכוי הרבים של כלל ישראל. כי הוא רצה, השתוקק, שאף. מרן רב חיים קניבסקי זצ"ל היה מעל גיל 90. מה הוא כתב? שהקדוש ברוך הוא יזכה אותי לדעת כל התורה וכולו. הוא כבר ידע בלי סוף כמה כבר אפשר להוסיף בגיל הזה. עם כל האסמודה הנוראה של רב חיים קניבסקי והשקידה, אבל התשוקה הנוראה, הצמאון, לא מוניגורה, לא מוניגורה. כשאדם שואף, שואף לרוחניות, לגדלות בתורה, במידות, ביראת שמיים, לבנים גדולי תורה, כפי עוצם השאיפות, כך עוצם עשיית הדשמיה, השם יזכינו.